בתוך כל הסאגה של מה שמתרחש בכנסת ישראל, יצאתי היום לפגוש אדם שמסתגר בחדרו, אבל לא רק. הוא משתתף בוועדות ופעיל מאוד בכל מה שקשור להעברת חוקים ולסיוע לזולת. היום יצאתי לפגוש את חבר הכנסת עורך הדין ארז מלול משס, כדי להבין קצת יותר מקרוב על הפעילות הענפה שלו, ולא רק על ההסתגרות בחדר. בואו איתי. שלום לעורך הדין חבר הכנסת ארז מלול משס, מה שלומך? שלום לך, ברוך השם. אז קודם כל אני שמח להיות כאן בלשכה שלך, מקום שממנו יוצאים כל כך הרבה דברים, אבל רגע לפני שאני אגע בכל מה שאתה עושה, בוא נדבר קצת מאיפה הכל התחיל. אצלך אתה בן 48, אבא לילדים, בוא ספר לנו קצת היסטוריה קצת שלך. התחלתי כמובן בלימוד תורני בישיבות, בשאיפה גם לזכות להמשיך, ולמדתי גם שנים בכולל חווה דעת, בראשות הגאון הרב דוד יוסף, חבר מועצת חכמי התורה, והייתי שם יד ימינו. ואז התחלתי גם שם בעשייה הציבורית. ניהלתי את כל הפרויקט של אנציקלופדיה הלכה ברורה, הספר של הגאון הרב דוד יוסף, ובד בבד למדתי משפטים, הייתי סגן יושב ראש אגודת הסטודנטים, שזה גם עשייה ציבורית. ולאחר תקופה יושב ראש התנועה הרב אריה דרעי קרא לי לדגל, למשרד לשירותי דת, משרד חשוב שנותן, מספק את כל שירותי הדת לכלל אזרחי המדינה. והתקדמנו הלאה, עשינו הרבה פרויקטים. פרויקט הדגל שלי במשרד לשירותי דת זה היה רבני קהילות. תמיכה ברבני קהילות הם האנשים שמקרבים, אנשים שרבנים שמוסרים את נפשם למען הקהילה, ומאות רבות של רבני קהילה נתמכו על ידינו, וברוך השם הגענו לפה. הספקת להוציא גם תעודת יורה יורה? כן, יש לי תעודת יורה יורה ברוך השם ממורנו ורבנו הגאון הרב עובדיה יוסף, וברוך השם מזה ומזה על תנ"ך ידיך. הזכרת את מרן הרב עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה, מה היה הקשר שלך אליו? היה קשר חזק, הייתי מגיע מדי פעם בשליחותו של הרב דוד יוסף למורנו ורבנו, והייתי מגיע גם עם אנשים שתומכים במוסדות, ולרב היה חשוב התמיכה בתורה, העשייה למען התורה. הרב היה מתרגש כל פעם שהוא היה רואה מישהו שנותן מכוחו ומעונו למען התורה. וזה היה רגעים כל פעם ליד הרב עובדיה יוסף, כל רגע ורגע זה היה התעלות רוחנית. ראיתי אותו גם במצבים שהוא שומע מקרים קשים ומתרגש עם המקרה, כאילו הוא זה קרה לו. ברוך השם. כשאני שומע את זה, אני מבין מאיפה מגיע הרצון הזה לעשייה, כמו שאתה וחברי סיעתך עושים, לקחת דווקא את השכבות החלשות, ובמקביל גם בני התורה, ופשוט לטפח. משם זה מגיע? גדלנו ככה. היינו חוסים בצילו של יושב ראש התנועה הרב אריה דרעי, שהרב אריה דרעי בעצמו בא שכבות החלשות, והוא לימד אותנו שזה שאנחנו בני עדות המזרח ואנחנו דתיים או חרדים, זה לא אומר שאנחנו צריכים להתבייש בעצמנו. יש לנו את שלנו, ולעזור, לא לשכוח מאיפה באנו, ועשיית חסד, העשייה הציבורית, זה מה שצריך להיות לנגד עינינו. כשאני מסתכל עליך כמי שבא מעולם הישיבות, עולם של תורה, ופתאום להגיע לכנסת ישראל, שפה הכללים מתנהלים קצת אחרת, אתה יודע, גם אם נסתכל על כבוד האדם ודרך ארץ, ולא תמיד תמצא את זה בכל דיון לפחות, איך אתה מתמודד עם זה? עשיית הדשמיה שיש לנו פה בעשייה מגינה עלינו מעל הכל. אנחנו מוכיחים, העברנו עכשיו כמה חוקים לטובת הדת, ואנחנו מוכיחים להם שאנחנו לא פחות שווים, אנחנו יודעים גם להילחם, הם לא ימצאו את הפוליטיקה מה שנקרא, וכשאנחנו מאמינים במה שאנחנו עושים, ויש לנו את ברכה של מועצת חכמי התורה
והכוונה של יושב ראש התנועה, הרב אריה דרעי, לא רואים אף אחד ממטר. כשאני מסתכל עליך, אני גם נזכר באחת הוועדות ששם גילית שאתה לא רק חבר כנסת, אלא גם אדם עם לב, וזה היה הקטע שבו ממש בגילוי לב הורדת דמעה על צערם של אחרים, שזה לא אופייני לחברי כנסת, למעט מה שראיתי אצלך. כן, זה היה דיון בנושאים מורכבים וקשים. והגעתי גם כחבר כנסת וגם כעורך דין. זה היה דיון משפטי אמור להיות. ותוך כדי דיון שמעתי סיפורים קשים ומזעזעים. והתחברתי לזה. ועד היום כשאני נזכר בזה אני מתרגש. והוכחתי להם שזה לא בושה להתרגש, להיות, איך אומרים, בנושא בעול עם חברו, להרגיש את השני, וזה מה שאנחנו בשס. למה? אנחנו באים לא מכוח סתם התנסות, מכוח השתתפות. כשאתה חש את הבעיה של החבר, של המסכן, אז אתה נהנה יותר, יש לך כוחות יותר לעזור, וצריך פה הרבה כוחות, לעשות דברים פה. ממש לקראת סיום, אנחנו נמצאים בתקופה מאתגרת, גם לכם, גם לכלל עם ישראל, תקופה שבה יש הרבה כיתוב ושנאה. איך אתה באופן אישי וגם כתנועה מתמודד עם הסיטואציות הללו? כן, אכן, אנחנו נמצאים בתקופה של הסתה. להגדיר את זה הסתה, ונגד ציבור שלם, בכל מיני עילות ובכל מיני הצדקות, אבל הסיבה היחידה היא שיש פה ציבור. שאני קורא להם אולי הגדרה כזאת, מדינת תל אביב, שלא מעכלים שיש עוד ציבור, שהציבור הזה זכה בבחירות דמוקרטיות. הם אומרים דמוקרטיה, דמוקרטיה. זכינו בבחירות דמוקרטיות. יש לנו את האג'נדה שלנו, את הערכים שלנו, והם לא מקבלים את זה. ומתסכול הם יוצאים לרחובות. עוד פעם, אין לי בעיה, מחאה זה דמוקרטי, אבל צריך לשמור גם על דרך ארץ. ההסתה שקוראים למרי אזרחי, לסרבנות, נגד ציבור שלם, זה לא מקובל, זה לא תורם לאף אחד. הציבור רואה את זה ובז לזה. וסתם, הנה דוגמה. העברתי בחוק, בקריאה טרומית, חוק שירותי הדת היהודים. החוק הזה מסדיר את כל נושא בחירות לרבנים. רבנים זה גוף שמשרת את כלל הציבור. ובמיוחד את החילוני והמסורתי. כשיש שמחה, או להבדיל שיש אבל לציבור שאין לו איזה רב אישי, למי הם פונים? לרב העיר. והם רוצים את העזרה, רוב הציבור בישראל למסורתי. והחוק הזה מסדיר, עד עכשיו זה היה תקנות על גבי תקנות, טלאי על גבי טלאי. והחוק בצורה מסודרת מסדיר איך בוחרים רב, מי בוחר את הרב, הרשות המקומית, המועצת הרבנות. נציגים של השר שיבחרו רבנים טובים כמובן, וכל השמאל או האופוזיציה תקפה כאילו מה קרה, עד רבה תשפחו אותי על זה, החוק הזה הוא טוב לעם ישראל. ואנחנו ממשיכים בכל הכוח. מילה אחת לעם ישראל דווקא בימים הללו, דווקא בזמנים האלה, אני פונה לכל חבריי, וסתם לכלל עם ישראל, בזמנים האלה להוריד פרופיל, לנסות לראות את המחבר, לא את המפריד, ובעזרת השם שנזכה לבניין בית המקדש ולגאולה האמיתית. אמן.